אתה רוצה להתקרב, להתרחק. בטפוץ. לא, די. נו, יאללה. נו, תשאיר משהו, נו. לא, אני לא יודע לשיר. תנגן, נו. נו, תנגן, נו. נו, תנגן, יאללה. אני לא, יש לי, אני בבלקאוט שאני נתקע, אני רק למעלה. אנחנו לא כאן. אנחנו לא כאן. אנחנו לא כאן. איזה יופי, איזה יופי. אמריקה, ורסנו. יש לך כבר את הוידאו קליפ הראשון למספרה. אולי נקנה לנו למקום הטברנה של כוכבי. או! אני מת, אם זה יהיה ככה, זה יהיה אגדה. תאמין לי, בר כזה עם יין וזה... מוזיקה יוונית כל הימים. סבבה. מתנתקים מחדשות, מתנתקים מהכל. תאמין לי, גם זה יכול להיות בהמשך, משהו כזה? בטח, הכל, בטח. גם הם בקטע. חלק מהפרלמנט, אתה יכול לעשות קטע כזה. מה שאתה רוצה. אתה יודע מה, היה לי איזה מישהו ספר בתל אביב. או שלהגיד, זאת אומרת, יום אחד ערב יווני. כן. יום יווני מהבוקר עד הערב. כן, אבל אתה עושה צבע באותו יום. הכל, מספר הכל. אתה עושה בלילה, עושה הכל, והוא שר פה ויש ערב הוא לא יווני. שר, הוא מנגן ואני שר, כי אני שר, אני גם מספר וגם שר. יפה. וואי, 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 וואי. אז בואו תשמעו אותי שר, רגע. נו, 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 נו. זה משהו ש... תשמעו, אני בפיתוח קול 3 חודשים. נו, אז מה? שנייה. מתי שהתחלתי את הפיתוח קול, 2 שיעורים, הקלטתי את עצמי לראות איך אני נשמע, בערך אחרי 4-5 חודשים. אתה שמצלם אותי? כן. אני אתן לך לשמוע את עצמי, גם אני רוצה שהוא ישמע, אז תהיו קצת בשקט. מה זה? זה טפ מנהלים. די. מה, יש לו סאונד? דקה אחת, אני אעביר את ההתחלה, למה היא ארוכה מדי. רגע, זה מה? זה הפעם הראשונה ששרתי? ששרתי עם הזמר, עם פלוטוכוס. פלוטוכוס? אותי הגבירו אותו עם מיכו. זה אתה? לא רוצה את התרגילים? Que te dragudia monake soraiso me nasio picno nagesi gesi que nafto ego que magapises pistales nales que te dragudia monake se matales. למה זה פסה מטלס? שקרנית. את משקרת, כאילו. סקרנית. איך נשמע? זה פעם